רגע של מוסר. חודש ניסן. ניסן יגאלו, עתיד יגאל. וכתוב בחודש הזה, הישועות מקיפות מסביב. הוא מוקף בישועות. מה הוא מוקף, חודש ניסן? לפניו חודש אדר, הרב אייר. אדר ראשי תיבות, אני השם רופאיך, זה אדר. אחריו אייר, שוב פעם, אני השם רופאיך, והוא באמצע. הוא מוקף בישועות. מה זה מוקף? אדם בא לקנות דבר במקום. צריך לשלם מזומן. אם אין לו מזומן, הוא יכול לשלם בהקפה, נכון? אם הוא נאמן. הוא לא נאמן, לא מקבל בהקפה. ניסן, ישועות מקיפות. אתה יכול לבקש הכל מהקדוש ברוך הוא. אתה יכול לבקש גם בהקפה, הוא ייתן לך. הזדמנות של ניסן לנצל אותו, ניסים ונפלאות. זמן של פריחה, של ישועות, זמן של גאולה. בניסן יגאלו, ניסן עתידין להיגאל.